שלום לכולם, שמי מור פייג' ממשרד אינבסטור. תודה על השתתפותכם בוובינר למשקיעים של חברת בוליגו קפיטל. את השיחה יובילו איתי גורן, מנכ"ל ומייסד החברה, אורי צרור, סגן נשיא וסמנכ"ל פיתוח עסקי, עדי גרינברג, סמנכ"ל הכספים, וחברי הנהלה נוספים. אנו נציג ונזכור את תוצאות הרבעון השני של שנת 2023, לרבות התייחסות ההנהלה לתוצאות. חשוב לציין כי שיחת הוועידה אינה מחליפה את הצורך לעיין בדוחות התקופתיים האחרונים בהם נכלל המידע המלא, לרבות מידע צופה פני עתיד הכלול בהם, בהתאם לסעיף 32א לחוק. בשלב זה כולכם נמצאים במצב ההזנה בלבד. בסיום הוובינר נפתח את שלב השאלות והתשובות. ניתן כמובן לשאול שאלות באפשרות ה-Q&A המובנה או לשלוח שאלות אליי. נוכל להתייחס למידע פומבי בלבד, ולא נוכל להתייחס לשאלות הקשורות לשווי החברה ולמחיר המניה. בשלב זה אני מעבירה את השיחה לאיתי. איתי, בבקשה. תודה רבה מור. בוקר טוב לכולם. אני נמצא עכשיו באזור אטלנטה, ג'ורג'יה, בארצות הברית, איפה שאני גר, ונמצאים איתנו הצוות הניהולי שלנו בישראל ובארצות הברית במשרדים השונים. תודה לכולם על ההכנות ותודה על הזמן שלכם שאתם מקדישים לנו. כמו שמור ציינה, נדבר על התוצאות של הרבעון, נדבר קצת על השוק ונענה על שאלות. אז מבחינת כרטיס הביקור של החברה, החל מ-2012 פועלת החברה לרכישה, הקמת, השבחה וניהול של נכסי נדל"ן בארצות הברית עבור משקיעים בארץ ובחול. אנחנו GP שכיר, חברה ציבורית החל מספטמבר 2021. אנחנו שולטים בכל שרשרת הערך של העסקאות, משלב איתור הנכסים, מימון, תכנון, איזום, השבחה, ניהול הנכס באופן שוטף ועד המימוש. ואנחנו עושים את זה גם עם שותפים אופרטיביים בארצות הברית, חברות מקומיות שאנחנו עובדים איתם על פני שנים, וגם באופן עצמאי לבד. אנחנו גם יוזמים נכסים וגם משביחים נכסים קיימים, מה שמקנה לחברה גמישות ותמרון בשוק הנדלן המתפתח. שיתוף פעולה ארוך טווח עם שותפים מקומיים איתנים בתחומי הפעילויות השונים. שיעור גבוה של משקיעים חוזרים לאורך השנים, לאור תוצאות מוכחות ומוניטין יוצא דופן, ונגישות לעסקאות אטרקטיביות ותהליך חיתום מוקפד. בוליגו במספרים, אפשר לראות פה בצד שמאל, עד היום השקענו ב-138 עסקאות או נכסים, בהיקף כולל של 4 מיליארד דולר, גייסנו כספי משקיעים כ-1.4 מיליארד דולר יותר, ומימשנו הרבה נכסים לאורך השנים. מימשנו 62 נכסים בהיקף מצטבר של 1.7 מיליארד דולר, והנבנו למשקיעים שלנו תשואות של מעל פי 2 על הכסף ומעל 28% IRR בממוצע משוקלל על כל אותם נכסים שמימשנו. חשוב לי להדגיש שהתוצאות האלה הם לא D-level, הם לא ברמת העסקה, אלא הם ברמת נטו למשקיע אחרי עמלות, דמי ניהול ודמי הצלחה. חוזקות החברה, מעל 100 שותפויות בניהול החברה, המודל העסקי שלנו הוא מבוזר, השותפויות הן עצמאיות ולא תלויות אחת בשנייה, ללא קרוס קולטרל. יש לנו היום אפס חוב תאגידי, לחברה אין שום חוב ברמת החברה, יש חוב כמובן ברמת העסקאות. הגנה בפני אינפלציה, סביבה אינפלציונית תומכת בהמשך צמיחה בהכנסה הנקייה, NOI של נכסי הבסיס, פוטנציאל השאת ערך, חוסר איזון בשוק הנדלן ותמחור מחדש של נכסים יוצרים היום הזדמנויות השקעה לחברה. מודל עסקי גמיש, גמישות ואי תלות, אנחנו לא תלויים במשקיעים, יש לנו מאות משקיעים, אנחנו עובדים במספר סקטורים ובסוגי עסקה שונים, וזה מאפשר לנו עבודה דינמית בתנאי שוק משתנים. הגנה מפני סיכון מתח, מטבע הפעילות של החברה הוא דולר אמריקאי, אנחנו יודעים, עדים לחלשות השקל בחודשים האחרונים, אז
כמובן אצלנו יש הגנה מפני הסיכון מתח. ניהול סיכונים קפדני, החברה פועלת בסקטורים מוכחים ויציבים ללא חשיפה לסקטורים ספקולטיביים, נדבר על זה בהמשך. והחברה ממקדת את פעילות ההשקעה בסקטורים ובשווקים המאופיינים בהיצע מוגבל. נתונים פיננסיים עיקריים לחציון, דמי הצלחה ממחירות של 6.5 מיליון דולר בחציון הראשון של 2023, סך הכל הכנסות של 11.6 מיליון דולר, סך הכל רווח לפני מס מתחילת השנה של כ-6 מיליון דולר, וסך הכל תזרים מפעילות שוטפת של כ-5 מיליון דולר, יתרות מזומנים ופקדונות לזמן קצר מעל 28 מיליון דולר, כאמור אין לנו חוב ברמת החברה, סך הכל השקעה בנכסים פיננסיים כ-25 מיליון דולר, מאזן כולל של 67 מיליון דולר, הון חוזר של כמעט 32 מיליון דולר, וסך הכל הון עצמי במאזן החברה של 65 מיליון דולר. המאזן שלנו לא כולל שערוכים של פרומוטים או דמי הצלחה עתידיים בתיק המנוהל, נדבר על זה גם בהמשך. שמירה על רווחיות על אף עליות חדות בשיעור הריבית, כמובן העליות הדרמטיות במהלך ה-12 חודשים האחרונים בריבית בארצות הברית משפיעים על שוק הנדלן ועלינו. אפשר לראות פה בגרף מצד ימין שבחציון הראשון הייתה ירידה של כמעט 65% בהיקף של הפעילות או של העסקאות הכולל בארצות הברית בהשוואה לשנה שעברה. אנחנו מרגישים את זה כמובן. ולאור סביבת השוק המאתגרת, החברה ביצעה התאמות בפעילות ההשקעות. במהלך מחצית השנה הראשונה של 23, היקף ההכנסות המשתנות שלנו, שזה נובע מסגירה של עסקאות, מעמלות סגירה ודמי הצלחה, ירד גם ב-64%, מאוד מתואם עם השוק. מנגד, היקף ההכנסות השוטפות, שזה הכנסות מדמי ניהול קבועים, דמי ניהול על ניהול ההשקעות, וההכנסות שלנו כמשקיע, כ-LP, סמכו ב-41% בהשוואה לתקופה המקבילה אשתקד. רכישות ומחירות בוצעו השנה בתנאים מיטביים ולא תחת לחץ. אנחנו מוכרים כשאנחנו חושבים שזה מתאים לנכס מסוים, ורוכשים כשאנחנו מזהים הזדמנויות, ואנחנו מזהים הזדמנויות. במחצית הראשונה של השנה מימשנו 4 נכסים בהיקף כולל של 175 מיליון דולר. הוצאות מחירה, הנהלה וכלליות נשמרו ברמה דומה לשנה שעברה. שיעור הרווח לפני מס במחצית השנה היה גבוה מ-50% מהמחזור. מיקוד עסקי באפיקי השקעה צומחים, אנחנו כמובן חושבים כל הזמן על הסקטורים בהם אנחנו פועלים ועל האזורים בהם אנחנו פועלים, מה אנחנו כן עושים, סקטורים של דיור להשכרה, מקבצי דיור ובתי אבות, תעשייה ולוגיסטיקה, מרכזים מסחריים שכונתיים מעוגני סופרמרקטים שמבוססים על שירותים והתמקדות במדינות צומחות, ונדבר על זה בהמשך. מה אנחנו לא עושים, אנחנו לא משקיעים במשרדים, לא משקיעים בקניונים או פאוור סנטרס, לא משקיעים בבתים פרטיים למכירה, ולא משקיעים בגיאוגרפיות מצטמצמות. התפלגות ההשקעות אותן מנהלת החברה, אפשר לראות פה בשני הפיים האלה גם את היקף העסקאות לפי תחומים וגם את היקף העסקאות לפי סוג עסקה. בצד ימין חלוקה לסקטורים, אז הסקטור העיקרי שבו אנחנו פועלים זה מולטי פמילי, מקבצי דיור, שבו אנחנו גם רוכשים נכסים אבל גם בונים נכסים. שלושת הסקטורים הנוספים בהם אנחנו פועלים שהם חשובים לא פחות מבחינתנו, אחד זה תעשייה ולוגיסטיקה, שתיים זה בתי אבות, ושלוש זה מרכזים מסחריים שכונתיים. בסך הכל הפורטפוליו הקיים במונחי עלות הוא 2.8 מיליארד דולר. בצד שמאל אפשר לראות את היקף העסקאות לפי סוג עסקה. אז בערך שני שליש מהפורטפוליו הקיים זה עסקאות קיימות מניבות, שבעצם קנינו אותן בשביל תשואה ובשביל השבחה, עסקאות value add.
וכשליש זה עסקאות יזום, מה שנקרא ground up developments, בעיקר בתחומים של מולטי פמילי ובתי אבות. בתחום של בתי אבות אנחנו רק בונים, עושים ground up development. בנינו עד היום נכסים בהיקף של מיליארד דולר במונחי עלות, מעל 40 נכסים, הרבה מהם מכרנו בהצלחה רבה, והרבה כבר בתיק שלנו ומיוצבים, ויש בהם הרבה ערך צבור. מעל 95% מהפרויקטים שבנינו ממוקמים באזור הסנברג, שזה בעצם המדינות בדרום מזרח ודרום ארצות הברית, המדינות עם הצמיחה הגבוהה ביותר בארצות הברית. חלוקה לתחומי הפעילות, אפשר לראות כאן ממש את כל הפורטפוליו שלנו. אנחנו מחזיקים ב-32 מקבצי דיור, 13 נכסי תעשייה, 13 בתי אבות ו-17 מרכזים מסחריים. בכל התחומים הפורטפוליו שלנו במצב טוב מאוד מבחינת שיעורי תפוסה. אפשר לראות פה למטה שיעורי תפוסה של כ-95% ומעלה. בבתי אבות, שזה תחום שהיה מאתגר מאוד בשנים האחרונות לאור הקורונה ולאור בעיה של כוח אדם אחרי הקורונה, אנחנו חווים היום סוג של עדנה. הבתי אבות שלנו בתפוסות גבוהות מאוד, הרבה מעל הממוצע הארצי, ואנחנו מאכלסים אותם, את אלה שבאכלוס, ומעלים שכירויות ומרוויחים הרבה מאוד כסף. התפתחות ההון המנוהל על ידי החברה, אפשר לראות פה מתחילת הפעילות ב-2012 לאורך הרבה שנים, איך התפתח ההון המנוהל. בעצם זה ההון המנוהל נטו, זאת אומרת contribution פחות liquidation, זאת אומרת כסף שנכנס לניהול פחות כסף שיצא ממחירות. אז זה הכסף, בעצם ההון המנוהל נטו, עולה משנה לשנה באלכסון יפה מאוד. כמובן בשנה האחרונה אנחנו עולים בהון המנוהל פחות מבשנים האחרונות לאור האתגרים, ובעצם שאין מספיק עסקאות שאנחנו מוצאים אותן מעניינות, אבל עדיין אנחנו עולים בהון המנוהל ונמשיך לעלות בהון המנוהל בהמשך השנה ובשנה הבאה. גם ביכולת הגיוס וגישה לעסקאות, אפשר לראות פה לאורך השנים איך בסך הכל עלינו משנה לשנה בהיקף העסקאות, במספר העסקאות, בהון העצמי. השנה שוב, עד נכון לפרסום המצגת, ביצענו עסקאות בהיקף של כ-185 מיליון דולר. יש לנו עוד עסקאות בקנה לקראת סוף השנה, אז זאת תהיה שנה שנבצע פחות עסקאות, אבל אנחנו עולים בהון העצמי המנוהל. ובתקופה של ריבית עולה במהלך ה-12 חודשים האחרונים גייסנו מעל 260 מיליון דולר ממשקיעים. מקורות ההכנסה שלנו כוללים עמלות בכניסה, דמי ניהול שוטפים, דמי הצלחה, ובשנים האחרונות מאז ההנפקה גם הכנסה כשותף מוגבל, כי אנחנו משקיעים בכל עסקה. אז ברכישה אנחנו מכניסים כ-2% עמלת העסקה מהיקף העסקה, זה גם בעסקאות רכישה וגם בעסקאות יזום. בעסקאות יזום עבור שלב הפרי-דבלופמנט, שהוא שלב ארוך שאנחנו עושים אותו, מעבירים אותו על הזמן שלנו ועל הבאלנס שיט שלנו, המשקיעים משלמים לנו דמי יזום של עוד 3% מהיקף העסקה, זה בתחילת העסקה. בשוטף, הדמי ניהול השוטפים הם כ-1% לשנה על ההון העצמי, פלוס יש עמלה אדמיניסטרטיבית פר שותפות על כל שותפות חדשה. העמלות האלה, כשאנחנו מובילים עסקאות לבד, אז אנחנו מקבלים 100% מההכנסות, כשאנחנו מובילים עסקאות עם שותף מקומי, אנחנו מתחלקים עם השותפים 50% לנו, 50% להם, בגדול, ואז יש את המימוש. אז ביום המימוש אנחנו זכאים לדמי הצלחה. עד היום על כל אותם 62 נכסים שמימשנו, החברה הכניסה, רק החברה, 100% לחברה, 13.9% מההון המנוהל. ואם הסתכלנו על כל העמלות שהחברה הכניסה על ההון בכל אותם עסקאות שהיא מכרה, בכל אותם 1.7 מיליארד דולר של מחירות, אז החברה הניבה מעל 20%
על ההון המנוהל באותן עסקאות, אם סוכמים את העמלות בכניסה, את דמי הניהול ואת דמי ההצלחה. תזכרו את המספר 13.9, כי נדבר עליו גם בהמשך. אנחנו לא משערכים פרומוטים או לא משערכים דמי הצלחה שצבורים בתיק שלנו. היום אנחנו יושבים על תיק על הון מנוהל של 1.06 מיליארד דולר. יש בו הרבה רווחים צבורים והרבה פרומוטים, מה שנקרא במרכאות על העץ, והם לא חלק במאזן שלנו. זה חשוב מאוד להבין את זה, ונדבר על זה בהמשך. בנוסף, בשנים האחרונות, מאז שהחברה הפכה להיות ציבורית, החברה משקיעה בכל עסקה כ-5% מהעון העצמי. כמובן, היקף ההשקעות הולך ועולה ככל שאנחנו מבצעים יותר עסקאות, ויש הכנסות שנכנסות בגין ההשקעה שלנו כ-LP. בתחילת השנה גם מימשנו נכס ראשון שהשקענו בו כ-LP, והחברה הרוויחה פי 6 על הכסף בעסקה הזאת. אם אנחנו מנסים להעריך את דמי ההצלחה העתידיים, שכמו שאמרתי לא נמצאים היום במאזן, אז אפשר לראות פה שלושה תרחישים. במרכז התרחיש שמבוסס על היקף דמי ההצלחה שהכנסנו עד היום בכל אותם עסקאות שמימשנו, 13.9%, אם מה שהיה הוא מה שיהיה, ונרוויח 13.9% בדמי הצלחה על התיק המנוהל, אז בעצם יש לנו היום הון מנוהל, הון או דמי הצלחה צבורים בהיקף של כ-147 מיליון דולר. אם נוריד את זה ל-10%, זה סביבות 106 מיליון דולר, וב-15% זה 160 מיליון דולר. כאמור, דמי הצלחה עתידיים, שכמובן אם מעריכים אותם צריך להבין אותם גם להיום, לא נמצאים במאזן שלנו. זה בעצם הון כלכלי שלא חלק במאזן. ניתוח הכנסות, אפשר לראות פה את ההכנסות שלנו מ-2018 ועד החציון הנוכחי. אפשר לראות עלייה בהכנסות. 2020 הייתה לנו חצי שנה של קיפאון בזמן הקורונה. 2021, 2022 היו שנים טובות מאוד מבחינת רכישות ומימושים. אפשר לראות פה בסך הכל את היקף ההכנסות עולה. השנה כמובן אנחנו חווים ירידה לאור עליית הריבית וצמצום בהיקף הפעילות, אבל נכון לחציון הנבנו מעל 11.5 מיליון דולר, ואפשר לראות פה שאנחנו נעבור השנה וכנראה בהרבה את 2018, 2019 ו-2020, וכמובן עם הפנים קדימה להמשך צמיחה. לאורך השנים חווינו צמיחה בהיקף ההכנסות השוטפות, עלייה בהיקף עסקה ממוצע, פיתוח פעילות עצמאית. אנחנו היום בתחום האינדסטריאל עובדים לבד, ללא שותפים, כמובן שבפעילות עצמאית החברה מכניסה יותר כסף, והתפתחו דמי הצלחה לאורך השנים. מנועי צמיחה, אז כמובן הלקוחות שלנו זה המשקיעים. אנחנו תמיד צריכים לאזן בין עסקאות לבין יכולת לגייס כספים. עד היום עשינו את זה בהצלחה, כולל בשנה האחרונה, אבל מבחינת צמיחה אנחנו, היעדים שלנו הם להרחיב את בסיס המשקיעים בארצות הברית. היום בערך 30% מההון מגיע מארצות הברית ו-70% מישראל, מההון המגויס. אנחנו פועלים כדי להגדיל את זה, ובהצלחה. אנחנו רוצים להרחיב את תמהיל המשקיעים ולשלב משקיעים מוסדיים בארץ ובחול, ויש לנו שיחות עם משקיעים מוסדיים, אנחנו חושבים שזה בהחלט חלק מהעתיד שלנו, ובמקביל גם להרחיב את סל המוצרים, כולל managed accounts, כולל קרנות השקעה לצד הגיוסים של deal by deal. מבחינה גיאוגרפית, ההתמקדות שלנו היא במדינות צומחות בארצות הברית. אפשר לראות פה במפה בצד ימין, אנחנו מתמקדים במדינות הכחולות בדרום מזרח ארצות הברית ומדינות הערים במערב, כולל טקסס, אלה האזורים הכי צומחים בארצות הברית. השקענו בעוד הרבה מדינות בארצות הברית, בכל מקום פה שיש עיגול צהוב, היו לנו נכסים או יש לנו נכסים.
אבל הפוקוס שלנו הוא על המדינות הצומחות. בצד שמאל אפשר לראות פה נט אבזורבשן של יחידות דיור לפי אזורים בשנה האחרונה. אפשר לראות שהאזורים של הסאנבלט, שזה דרום ארצות הברית ודרום מזרח, והמאונטנס, באזורים האלה היה כ-75% מהנט אבזורפשן של דירות בארצות הברית. זאת אומרת, אלה האזורים הכי צומחים, יש אליהם הכי הרבה הגירה, מטעמים של cost of living, מיסוי, אקלים, וזה טרנד שממשיך, ואנחנו לא צופים שהוא ייפסק בקרוב. אפשר לראות פה עסקאות לדוגמה מהתקופה האחרונה בסקטורים השונים. בצד ימין, Riverwood Apartments בווילמינגטון, נורת קרוליינה. ווילמינגטון היא עיירת חוף חשובה על החוף של צפון קרוליינה. רכשנו את העסקה במאי, 206 יחידות, בערך חצי דירות, חצי מהיחידות הן דירות וחצי מהיחידות הן טאון הומס, שזה צמודי קרקע. עסקה מוצלחת מאוד שקנינו מהדבלופר במטרה להעלות שכירויות, ליהנות בעצם מההכנסות ולהעלות את השווי של הנכס לאורך זמן. במרכז אפשר לראות פה עסקה במגזר התעשייה ולוגיסטיקה, פן אבניו במיניאפוליס, שזה במידווסט, אזור שיש בו יותר אינדסטריאל. רכשנו את העסקה גם במאי 23, מעל 200 אלף סקוויר פוט, והעסקה הזאת היה בה, היא מולטי טננט עם הרבה דיירים, חלק מהם נמצאים בנכס הרבה שנים ומשלמים הרבה פחות מהמרקט, והמטרה להשקיע בנכס ולהעלות את השכירויות למרקט, ואנחנו כבר מבצעים את זה בהצלחה. ובצד שמאל, עסקה שרכשנו בשבועות האחרונים, מרכז קניות בניו ג'רזי עם חנות עוגן בתחום המזון, מרכז עם דיירים מתחומי השירותים שרכשנו במטרה, שוב, המרכז מיוצב, רכשנו אותו עם הלוואה בריבית קבועה במטרה להמשיך ולהעלות את השכירויות, לנצל vacancies, להביא עוד דיירים, לשפר את תמהיל הדיירים ולהעלות את ערך הנכס על פני זמן. אני אעביר את הבמה לאורי כדי לזכור את ענף הנדל"ן להשקעות בארצות הברית. תודה איתי, שלום לכולם. אז אנחנו כמובן אוהבים את ההשקעה בנדל"ן, וכפי שידוע בתקופות אינפלציונית, בגלל שזה real asset, זה נכס אמיתי, הוא מהווה מגן בפני אינפלציה. מה שאפשר לראות בשקף זה משנת 96, בגרף החום רואים את עליית שיעור האינפלציה שהייתה, ומעליה בקו הירוק, בחלק הירוק, רואים את התפתחות ה-NOI, ואנחנו רואים שה-NOI פרט לשנתיים מתוך 26 שנים שהגרף מכסה, עלה מעבר לעליית האינפלציה, וזה גם מה שאנחנו צופים שיקרה בשנים הקרובות. ובעצם בפורטפוליו שלנו מעל 70% מהנכסים הם בחוזה שכירות מתחדשים כל שנה, מה שמאפשר הוא לעדכן את שכר הדירה בהתאם לעליית האינפלציה. כמובן ההשקעות שלנו הן בארצות הברית, ומבט על הכלכלה, אז לפני שבעצם כשהתחילה האינפלציה והיה ברור שהפד הולך לעלות ריבית, האנליסטים צפו ועשו כל מיני תרחישים, חלקם כללו מיתון עמוק, חלקם מיתון קל, והיה תרחיש של soft landing, שזה בעצם סוג של נחיתה רכה, הפד מצליח להעלות את הריבית מבלי להכניס את המשק למיתון, והיום בקרב האנליסטים זה התרחיש הרווח. אפשר לראות בגרף הימני את התוצר הלאומי הגולמי, את הצמיחה שלו האמיתית, real, זאת אומרת בניקוי האינפלציה, לאחר שני רבעונים שליליים ב-2022, ארבעת הרבעונים לאחר מכן היו כולם חיוביים, ומראים צמיחה חיובית, והצפי היום הוא שזה יימשך. מצד שמאל אפשר לראות שלאחר אינפלציה, בעצם נתון האינפלציה הכי גבוה שהיה מזה 40 שנה, הפד באמת מצליח להוריד את האינפלציה, והיום שיעור האינפלציה חזר לרמות של לפני הקורונה, של אזור 2018-2019. איתי פירט את ארבעת הסקטורים שאנחנו משקיעים בהם, אני אעבור על ארבעתם והרי קצת
נתונים לגבי השוק ולמה אנחנו מאוד, מאוד מאמינים בסקטורים האלו. אז נשאלת השאלה אם שוק הנדלן למגורים בארה״ב כבר נגע בתחתית. אז מצד ימין אפשר לראות בעצם את היקף החוב שניתן על ידי הסוכנויות הפדרליות, פני מי ופרדי מק. בארצות הברית מימון למולטי פמילי ולדיור הוא מסובסד על ידי הממשל בעצם, מה שא' מאפשר נזילות, וב' מוריד את שיעורי הריבית, ומאפשר דיור במחירים יותר נוחים לדיירים. אפשר לראות את היקף החוב שניתן על ידי הסוכניות האלה בשנת 2023, איפה שזה מודגש בצהוב, אז תחילת השנה אופיינה בשיעורים מאוד מאוד נמוכים של היקפי חוב, שמראים בעצם על ההאטה הגדולה בשוק, ועל מיעוט במספר העסקאות, כמו שאיתי ציין, אבל אנחנו רואים מאז עלייה מאוד עקבית, והצפי הוא שבאמת עברנו את התקופה של חוסר בעסקאות, ומתחילה להיות התאמה בין המחיר שדורש המוכר למחיר שמוכן הקונה לשלם, ואנחנו בהחלט מתחילים לראות היקף במספר העסקאות, מה שיעלה כנראה את, את ההיקפים שבהם אנחנו גם עובדים. מצד שמאל ניתן לראות את שכר הדירה בשוק הדיור, ולאחר שהוא עלה באופן די עקבי, כולל עליות מאוד מאוד חדות ב-2021 ו-2022, העליות התמתנו, אבל אנחנו רואים שיש עכשיו חזרה, וגם זה מה שאנחנו מרגישים בפורטפוליו שלנו, חזרה לעליות סחירויות. אנחנו רואים כאן ברמת הנשיונל, בשווקים שאנחנו עובדים, לא ראינו ירידה, ואנחנו ממשיכים לראות עלייה בשיעורי שכר הדירה. מבחינת היצע הדירות בארצות הברית, אז אפשר בעצם אחרי המשבר של 2008, הבנייה מאוד מאוד העתה. כיום קיים מחסור מוערך של מעל 2 מיליון בתים בארצות הברית, ואנחנו מרגישים אותו. בגרף אפשר לראות את מספר יחידות הדיור שנבנות בכל רבעון, ועל מנת לפשט אז אפשר לראות את העשור של 2010 עד 2020, עם מעל 1.5 מיליון יחידות דיור בממוצע לשנה. בעשור שלאחר מכן, 2010 עד 2020, חלה האטה, נבנו באזור ה-900,000 יחידות דיור, מה שמוביל למחסור הזה, והשורה התחתונה היא שהשוק היום הוא בריא, אין לנו את היקף, אין לנו בעצם מצעים בהיקף גדול כפי שהיה, וחלק מהסיבה שהגענו למשבר של 2008. זה לא המצב היום, היום ההאטה בשוק היא בשל עליית הריבית, ולא מצד ההיצע. סקטור המרכזים השכונתיים, מרכז מסחרי שכונתי, סופרמרקט וחנויות נוספות שהן כאלה שהן עמידות בפני אי-קומרס לצורך העניין, אז זה מספרה וחנות לצורכי למזון לחיות ודברים כאלו, דברים שאנשים עדיין ממשיכים לגשת ולקנות אותם. בשנת 2022 הייתה שנת צי מבחינת פתיחת חנויות חדשות, כלומר יש ביקוש לשטחים האלה, וגם ב-2023 אפשר לראות את הגרף לפי הסקטורים השונים, מספר פתיחת החנויות החדשות, והמגמה הזו ממשיכה, כלומר קיים ביקוש ער לשטחי מסחר. מצד שמאל, בצד ההיצע, אנחנו רואים שההשלמות בנייה הלכו וירדו במשך השנים, והן עדיין מיוצבות ואין עלייה, וחיבור של שני הגרפים האלה ביחד, ביקוש ער, היצע נמוך, מוביל לזה שהיום בסקטור הזה, הווייקנסי, שיעור התפוסה או שיעור החנויות הפנויות, הוא הנמוך ביותר שהיה, וגם זה אנחנו צופים שזה יימשך, והסקטור הזה ימשיך ליהנות מתשואות טובות. תעשייה ולוגיסטיקה, בשנים, נניח עד לפני כ-5 שנים, מגמת הגלובליזציה הלכה והתרחבה, בעצם ייצור יצא מארצות הברית ועבר למדינות כמו סין. בחמש שנים האחרונות המגמה הזאת מתהפכת מכל מיני סיבות, ובעצם ישנו תהליך של דיגלובליזציה. זה הוביל לזה שהממשל האמריקאי עודד חזרת ייצור לתוך ארצות הברית, ובעצם חוקק מספר חוקים שמעודדים את זה, אם זה במיסוי, ואם זה בעידוד השקעות הון וכולי, אתם רואים ככה מספר חוקים שהזכרנו כאן, וזה עובד. מה שאנחנו רואים בגרף זה את ההשקעות במפעלים, בעצם השקעות בייצור, וכיצד הם עלו בשנה האחרונה בצורה מאוד מאוד חדה.
אנחנו מסתכלים על זה בהיבט שזה כמובן מוביל לזה שתהיה עוד דרישה לשטחי לוגיסטיקה לצד אותם מרכזים. זאת אומרת, אם למשל נבנה עכשיו מפעל לרכבים, אז באזור שלו אנחנו נידרש למפעל לאחסן חלקי חילוף ולאחסן רכבים מוגברים לאחר מכן. זה פשוט מעלה את הביקוש בכל השוק לשטחי תעשייה ולוגיסטיקה. מצד ההיצע, אז שיעור השטחים הפנויים בסקטור הוא גם מאוד מאוד נמוך היסטורית, אזור ה-3-4%, שזה ממש, למעשה אין שטחים פנויים. עלויות המימון הגבוהות הובילו לזה שעכשיו חלה ירידה בהשלמות בנייה ובעצם מפסיקים לבנות או מורידים את שיעור הבנייה של השטחים האלו. כלומר, צד ההיצע מתמתן, ואנחנו לא נראה הרבה שטחים חדשים שנבנים. והתוצאה של שני הדברים האלה שדיברתי עליהם, ביקוש והיצע, אפשר לראות אותה בצד שמאל, שכר הדירה המבוקש עבור שטחים להשכרה היום, הוא ממשיך לצמוח בקצב מאוד מאוד מהיר. אנחנו ראינו עלייה של אזור ה-40% בשנתיים האחרונות, גם בחלק מהנכסים שלנו, כמובן חסרת תקדים, והיא בעצם נובעת משני הדברים שדיברנו עליהם. תחום בתי האבות שאיתי דיבר עליו, שאנחנו מפתחים בו, אנחנו בונים בתי אבות חדשים. הרבה שנים כבר מדברים על אוכלוסיית הבייבי בומרס, אלו שבעצם נולדו לאחר מלחמת העולם השנייה, ושצפויה להתחיל להגיע לגיל 75 פלוס, שזה הגיל הרלוונטי לבתי אבות. מה שאנחנו רואים בשקף מצד ימין זה שהביקוש צפוי, הוא כבר עולה וצפוי להמשיך ולעלות, ובשיעורים חדים אנחנו רואים ש בני 75 פלוס, שיעור צמיחת האוכלוסייה שלהם הוא כמובן הגבוה באוכלוסייה, ואנחנו מדברים על שיעור צמיחה שנתי של 5% בשנים הקרובות. כולם מדברים על הנדלן בישראל וצמיחת האוכלוסייה, בישראל מדובר על צמיחת אוכלוסייה כללית של משהו כמו 2%, ואנחנו רואים מה זה גרם כאן למחירי הנדלן. תחשבו מה תגרום צמיחה של 5% לשנה. גם בצד שמאל יש איזושהי הערכה של ה-American Senior Housing Association לדרישה של בין 60,000 ל-100,000 דירות חדשות ל-Senior Housing. זה ביקושים חסרי תקדים שאנחנו מתכוונים להמשיך ולבנות בשוק הזה וליהנות מהצמיחה הזאת. אני אחזיר את זה לאיתי לסיכום. תודה רבה אורי, סקירה טובה מאוד. לסיכום של מה שהראינו כאן מה שאורי הבהיר, בעצם החברה מתמקדת בסקטורים צומחים שהוא מאופיינים במחסור בצד ההיצע, זאת אומרת הנדלן בסקטורים שבו אנחנו פועלים הוא בריא מאוד, הפונדמנטלס שלו בריאים, ואם כבר יש מחסור ואנחנו צופים להמשך עליית שכירויות והמשך עליית ערך בנכסים האלה. המודל העסקי של החברה, מודל ה-GP, כמובן מגלם פוטנציאל רווח גדול מדמי ניהול ודמי הצלחה ואטרקטיבי מבחינת סיכון סיכוי, אין מודל השקעה יותר טוב מזה. המשך צמיחה בהיקף ההון המנוהל והשתתפות בהשקעות כ-LP צפויים להביא לעלייה בהכנסות העתידיות של החברה, כמו שהראיתי והוכחנו את זה גם השנה, ההיקף ההון המנוהל של החברה רק הולך ועולה, ואנחנו צופים שזה ימשיך בשנים הקרובות. בסיס משקיעים מגוון, נאמן, שיעור משקיעים חוזרים גבוה וצומח, ואלוקציה גלובלית לנכסים אלטרנטיביים ובייחוד לנדלן במגמת צמיחה חזקה. זה אומר שאנחנו באסט קלאס הנכון. אפשר לראות פה ציטוט של PwC שאומרים ש היקף ההשקעה של משקיעים מוסדיים בעולם בנכסים אלטרנטיביים ובייחוד נדלן יכפיל את עצמו בשנתיים שלוש הקרובות. תחשבו על זה, זה שינויים טקטוניים, הרבה מאוד כסף שזורם ויזרום לנדלן ויגרום להמשך עליית ערך בתחום הזה. אז אנחנו בטוחים שאנחנו בתחום הנכון ובסקטורים הנכונים וצופים להמשך צמיחה חזק. מעולה, תודה איתי ואורי. תודה רבה לכולם. יש מספר שאלות. שאלה ראשונה, דיווחנו שבמהלך חודש יוני מימשנו נכס ורכשנו אותו מחדש, לרבות לקיחת הלוואה חדשה. אם תוכלו להסביר מה הרציונל שעומד מאחורי השקעה מסוג זה?
כן, מדובר בבית אבות שבנינו בגיינסוויל, שזה באזור אטלנטה, עסקה שבעצם אנחנו הובלנו את הפיתוח של הבית אבות, את הבנייה שלו, שהעסקה התחילה לפני 5 שנים, בנינו את הנכס, הכלסנו אותו, מימנו אותו מחדש בהצלחה רבה, והגיע הזמן למכור אותו בסוף שנה שעברה, גם ההלוואה שלו הגיעה למועד פירעון, וכשיצאנו לשוק זה היה הזמן הכי גרוע בערך, בסוף שנה שעברה במקביל לעליות ריבית, והשוק היה מאוד דפנסיבי, קיבלנו הצעות לא טובות, מבחינת תשואה הם היו טובות למשקיעים, כן, הם גילמו מעל פי 2 על הכסף ומעל 20% תשואה למשקיעים, אבל אנחנו חשבנו שהנכס יש לו פוטנציאל להיות שווה הרבה יותר, וזה נכס טוב. התלבטנו יחד עם המשקיעים אם לעשות ריפייננס או לעשות מכירה, הרבה מהמשקיעים, רוב המשקיעים בחרו במכירה, ולכן במחיר הזה שנקבע אנחנו חשבנו שזאת עסקה טובה, ואנחנו לא רואים כאלה בשוק, אז בעצם ארגנו קבוצה חדשה, שותפות חדשה, ורכשנו את הנכס במחיר הזה, וגם החברה השתתפה ברכישה. בעצם מצב של ווין ווין, כן? כי המשקיעים המקוריים שהשתתפו בעסקת הבנייה הרוויחו מעל פי 2 על הכסף, מעל 20% IRR, בעצם בהתאם לתוכנית העסקית, והיו מרוצים מאוד, ואנחנו יצא לנו לרכוש עוד נכס שאנחנו מכירים מעולה, כמובן perfect information, במחיר טוב, נכס מיוצב שאנחנו יודעים שיש בו פוטנציאל השבחה. חלק מהמשקיעים המקוריים נכנסו גם לעסקה החדשה ופתרנו אותם מעמלות בכניסה, ובעצם ווין ווין אמיתי. אני חושב שלחברה כמובן זה דבר מעולה, החברה גם מכרה נכס ונהנתה מדמי הצלחה, אבל גם עשתה עסקת רכישה ותמשיך ליהנות מהנכס הזה. במקרים מאוד סלקטיביים וספציפיים, אנחנו נרצה לעשות את זה גם בעתיד. אם בנינו נכס ואנחנו מגיעים למכור אותו והמחיר הוא לא מספק, אבל הוא הגיע לסיום התוכנית העסקית, מכל מיני סיבות יכול להיות מצב שהעסקה צריכה להתממש, אבל אנחנו נרצה לקנות את הנכס במחיר שנקבע. כמובן המחיר שנקבע זה צריך לעבור תהליך שלם כדי שאובייקטיבית המחיר יהיה המחיר הנכון, כמו שעשינו בגיינסוויל, אבל מבחינתנו זה הזדמנות, ויכולות לבוא הזדמנויות נוספות כאלה בפורטפוליו. מעולה, תודה איתי. שאלה נוספת, מהו קצב של הגידול בעון העצמי בממוצע שנתי בקייגל שאנחנו צופים כתוצאה מההשקעה בפרויקטים של החברה, KLB? כרגע בחמש שנים האחרונות, כולל השנה האחרונה, הגידול הוא בערך 30% לשנה בעון העצמי. השנה זה יורד, אנחנו גדלים בעון העצמי אבל מעט. לכשהשוק ייפתח ונראה יותר עסקאות ויותר הזדמנויות והריביות ירדו, אני מאמין שנחזור לקצבי צמיחה כמו שראינו בשנים האחרונות. כמובן קשה להעריך כרגע. מעולה. שאלה נוספת, האם בסביבת ההשקעות הריבית הנוכחית ועכשיו שיש אלטרנטיבות השקעה נוספות, אנחנו רואים קושי בגיוס כסף למשקיעים? שאלה טובה. אז תראה, קודם כל העובדות מדברות בעד עצמה. מאז שהתחילה עליית ריבית ובחודשים של עליות דרמטיות, אנחנו מצאנו הזדמנויות וגייסנו מעל $250 מיליון ב-12 חודשים האחרונים. לא הייתה לנו אף עסקה שהוצאנו לגיוס שלא הצלחנו לגייס. כן, כל עסקה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו עושים ומגייסים את הכסף ממשקיעים, אבל כמובן תהליכי הגיוס הם יותר ארוכים. למשקיעים, כמו שציינת, יש יותר אלטרנטיבות מפקדונות בבנק ודרך אגחים וכולי, ולוקח לגייס את הכסף יותר זמן מאשר לקח בשנה או שנתיים אחורה. מצד שני, הרבה מהמשקיעים רואים את ההזדמנות של להשקיע היום, כי כמובן בסביבת ריבית כזאת, אם אתה מוצא הזדמנויות, כנראה שבשנים הקרובות אלה יהיו הזדמנויות ש
שוות הרבה יותר, והערך שלהם יעלה משמעותית כשהריבית תתחיל להתמתן. אז יש משקיעים שמגדילים השקעות, אבל כן, באופן כללי יותר קשה לגייס כסף וזה לוקח יותר זמן. תודה איתי. שאלה נוספת, מה ההשפעה של העליית, אם תוכל להסביר בראייה קדימה, מה ההשפעה של העליית ריבית על ה-IRR, שאנחנו צופים בפרויקטים שאנחנו מכנסים כרגע, בהנחה שכיום הקאפ רייט הוא באותו שיעור של התשואה? אז תראי, יש, כמו שאורי הראה, בסקטורים שאנחנו נמצאים בהם, אנחנו חווים עליית שכירויות טובה ויחסית גבוהה, בחלק מהסקטורים כמו תעשייה וכמו בתי אבות, אנחנו חווים עלייה עדיין חזקה מאוד, וגם בשווקים מסוימים בתחום המגורים. אז העניין הוא למצוא הזדמנויות שאנחנו קונים אותם היום בבסיס טוב יחסית נניח ללפני שנה או לפני שנתיים, כי כן אנחנו הייתה ירידת מחירים ואנחנו רואים הזדמנויות, אבל שהנכסים הם, הם, הם נכסים טובים מאוד ובאזורים טובים מאוד, שאנחנו נמשיך לחוות צמיחה ונוכל להעלות את ההכנסה ואת שווי הנכס בשנים הקרובות. מבחינת התוכניות העסקיות, אנחנו פחות או יותר סביב אותם תשואות שהיו בעבר, אנחנו בנכסים מניבים והשבחה מצפים לאזורים של 14-15% IRR, בדבלופמנט שאנחנו עושים היום פחות, מסתכלים על באזור ה-16-18% IRR, זאת אומרת אנחנו מצפים לאותם תשואות בטווחי זמן של 5-7 שנים. אני, הערכה שלנו זה שהיום זה זמן מאוד טוב להשקיע, מאוד הזדמנותי, ואנחנו אגרסיביים בלמצוא הזדמנויות השקעה ולממש אותם. כי אנחנו כנראה בצד הגבוה של הריבית, גם אם יהיו עוד העלאות ריבית, הן יהיו מתונות מאוד, וכנראה לא יהיו עוד הרבה, כנראה שאנחנו בשיא של הריבית, ומכאן זה רק ירד, השאלה רק מתי. אבל בגלל שהסקטורים שבהם אנחנו עובדים הם כל כך בריאים מבחינת ביקוש והיצע, כנראה שכשהריבית תרד, הנדלן יקפוץ למעלה. זאת הציפייה שלנו. תודה איתי, אין שאלות נוספות. אם אתה רוצה לסכם, אתה בבקשה. תודה רבה לכולם, תודה רבה לצוותים המעולים שלנו בארץ ובארצות הברית, לכל מי שעמל והכין, ותודה למשקיעים, ותודה לכל מי שטרח והגיע לפגישה. תודה איתי, תודה אורי, תודה לכולם. להתראות ויום טוב. יום מקסים.